אז בוקר טוב לכולם שוב. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בתיקוני הזוהר. אנחנו נמצאים בהקדמה בשיעור מספר 128, ואנחנו נמצאים באות רש נון ג', היום אנחנו נמצאים בעמודים בערך, נלמד היום את עמודים קוף מם, קוף מם א', לא יודע. פה בכותרת יש פה קצת טעות, זה לא קוף מם א', אנחנו באות רש נון ג'. מה למדנו בשיעור הקודם? למדנו שהתורה ניתן את דרך המלכות שהיא נקראת חוכמת התא. היסוד הוא בחינת הצדיק, שהוא נקרא גם יסוד עולם, הוא בחינת תלמיד חכם שנקרא שבת. המלכות שהצדיק עושה איתה את הזיווג, היא זו שמגלה את החוכמה בכל הספירות. אבל היא מגלה את החוכמה רק מבחינת אחוריים, ולא מבחינת פנים. באחוריים למדנו בית פירושים, או בבחינת אור חוזר, שזה בזיווג דרכה של צמצום א', או בחסדים מכוסים בצמצום ב'. הבחינות האלה הן העירה שקודמת לאהבה ולאור חוכמה. כי באהבה צריך להיות אור חוכמה, אבל צריך להיות חסדים המוקדמים לאור חוכמה. המלכות היא מייצרת את המפתחות החיצוניים בפעולה שלה ממטה למעלה, היא מייצרת את המפתחות החיצוניים, שם היראה והאמונה, והם הקבלה ממטה למעלה. המפתחות הפנימיים שמקבלת האור ממעלה למטה אפשרי רק לאחר שיש את המפתחות החיצוניים. הרי אי אפשר לקבל אור ישר ללא אור חוזר, וכן חוכמה בלי חסדים, וכן לב בלי מוח. לכן צריך את ההקדם של הבחינות הללו, למרות שהן לא המטרה, אבל צריך אותם קודם. ופה הגענו לרש, עוד רש נון ג'. ובגין דלית השגה לנביא וחוזה וחכם, פחות מיני. אמר הנביא, כה אמר השם, אל יתעלל חכם בחוכמתו וגומר, כי אם בזאת יתעלל וגומר, וידוע אותי. ובגין די יעקב אוליף ללבנוי, והיה אפלון קבלה מיני. הדא עוד הכתיב, וזאת אשר דיבר להם אביהם. ודוד אבא לי קבלה מיני, אמר לגבה, אם תחנה עליי מחנה, בזאת אני בוטח. רמיז לה בעית אגה, וסליק מחשבתי לגבה, ואמר, לא יראה ליבי וכו'. נראה את הפירוש. משום שאין השגה לנביא וחוזה וחכם זולת על ידה, על ידי אותה מלכות, שלה יש את המפתחות החיצוניים. אמר הנביא, כה אמר השם, על יתעלל חכם בחוכמתו. כי אם בזאת, מי זה זאת? זאת נקראת המלכות. אז אל תבוא עם בחינת חוכמה, לפני שיש לך את המפתחות החיצוניים של היראה והאמונה. לכן אל תתהלל בחוכמתך. במה אתה יכול להתהלל? שהיא נקראת גם הלל, מבחינת אמונה, גימטריה 65, גימטריה של מלכות. בזאת התהלל וידוע אותי. ומשום זה לימד אותה יעקב לבניו ונתן להם קבלה ממנו. ואנו מסר להם את החוכמה הזאת בקבלה. מה אמר להם? כלומר שזכו להתלבשות המלכות בשלמות, אמירה בכל האורות שבתשע הספירות הראשונות, ממטה למעלה. ודוד, שהיה לו קבלה ממנה, היינו שנעשה מרכבה למלכות, אמר אליה, אם תחנה עליי מחנה, בזאת אני בוטח. גם יגיעו אליי כנגדי מחנה של הסתרא אחרא, אם תהיה לי אמונה, אני בוטח באמונה שנקראת זאת. רמז לה בכתר, זה היינו כתר מלכות. ואלה מחשבתו אליה, ואמר, לא ירא לבי.
אני לא יראה אם יש לי את בחינת המלכות. גם אהרון, היה לו קבלה ממנה. לא היה נכנס לפני ולפנים זולת על ידה. אם צריך להיכנס למשכן, לקודש הקודשים, אפשר להיכנס רק עם בחינת המלכות, רק עם בחינת זאת, עם האמונה. זה שכתוב בזאת, יבוא אהרון אל הקודש. שהיה יודע כי מלכות היא עיקר הכל. מלכות הכוונה היא לא הרצון, מלכות הכוונה היא עבודת המלכות שמייצרת את האמונה. שהיא קורבן להשם, עולה להשם, אישה להשם. פירוש, קורבן עולה אישה, היינו ג' קווים. קורבן עולה אישה, ג' קווים. תכף הוא יסדר לנו אותם, מה הם כל אחד מהם. שם, קורבן עולה אישה, זה ג' ימין, ג' קווים. ימין, שמאל ואמצע. קורבן הוא ימין, אישה הוא שמאל, עולה הוא קו אמצעי, קורבן אישה עולה. ישראל, שגם להם היה קבלה מהמלכות, שהיא מתפשטת ממעלה למטה אחרי שהיא עשתה את התיקון, לא רצו מהקדוש ברוך הוא משכון אחר שיהיה בטוחים שיבדה אותם מן הגלות בשבילו. אמר, מה הם אמרו? הם רצו משכון. לראות שאתה באמת, אנחנו יורדים לגלות, תפדה אותנו. איך נדע שתפדה אותנו? אלא זאת שהיא השכינה. זה שכתוב, ואף גם זאת בהיותם בארץ אויביהם וכל. אז מה זה זאת? מה זה זאת? תפילה? השכינה, כן. ובשבילה אמר הנביא, כשראה בנביאות תוקף, דחקם של ישראל, שהם היו בדוחק, אמר, וזאת אשיב אל ליבי. כמו שכתוב, וזאת ליהודה ויאמר. אז כל פעם שכתוב וזאת, אם כתוב זאת לבד, אז השכינה בלי הזירת. אם כתוב וזאת, כמו כתוב וזאת חוקת התורה, זאת חוקת התורה, בלי וב. אז זה רק החוק. זה רק המלכות, אבל אם זה וזאת, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, אז זה גם אם החיבור לתורה, החיבור לזעיר אנפין. פה לא כותב את זה, אבל ככה צריך להגיד, כי פעם מביא לנו זאת, פעם מביא לנו וזאת, כך למדנו בזוהר, שמביא את זה בפרשת פרה אדומה, פרשת חוקת. אם כך, מי אותה מלכות? שבה אנחנו סומכים ובטוחים, שאנחנו אומרים, בזאת אני בוטח, כי הרי המלכות, מדובר על מלכות האצילות, שהיא משפיעה מבחינתה ממעלה למטה, לכל המדרגות. המדרגות שמקבלים ממנה, זה מדרגות הקדושה, זה עם ישראל, זה הבחינות הקדושות, זה אהרון, דוד, כל מי שהזכיר, אבל גם כל ישראל מקבלים ממנה. מי המלכות הזאת? היא מרגלית, הכלולה מכל הצבעים. דיינו, היא כלולה מכל הספירות שמאירים בה. ומאירים בה מעצמותו של זעיר אנפין, בזיווג איתה. כי כתוב עליה, שמלכות אין לה מגרמה ולא מידי, אין לה מעצמה ולא כלום, אלא מה דייהיב לבעלה, אלא מה שייתן לה בעלה, שהוא הזעיר אנפין. והיא סגולה שלו. מה הכוונה סגולה שלו? כלומר, שעל ידה של המלכות נתקן הוא בקו אמצעי שהוא סוד סגול. בכל הנקודות של האותיות. וכן בטעמים, יש גם טעמים דסגולטה, תכף נדבר מהם. כל שם ושם מבחינת החולם, היא סגולטה דטעמים. מסביר במעלות הסולם.
אומר מלכות, מבחינת עצמותה, אינה ראויה לקבל אור העליון. אלא אחר שהיא עולה ונכללה בבינה, אז היא נעשית ראויה לקבל אור. זאת אומרת, מלכות לבדה, אם אין לה את הניצוצי ההשפעה, שדרך זה יכולה לעשות קו אמצעי, אז היא לא תוכל לקבל הערה. היא גם לא תוכל להשפיע על התחתונים. אלא מתי? כי אני יכולה, רק אחר שהיא עולה ונכללה בבינה, היא נעשית ראויה לקבל אור בסוד זרקה, מקף, שובר, שופר הולך, סיגולטה. אז הוא מפנה אותנו לפנחס. ופנחס באמת הוא מדבר על זה. אז נלך לפנחס רגע ונראה. ואומר לנו בפנחס, בתרפי סמכת, ובחיבור הראשון אמר הימים, נעתרה היא שנקראת זרקה, היא יוד שהיא ספירה רביעית לחגת. יש חסד גבורה תפארת, ומלכות שעולה לתפארת, היא נקראת זרקה. זרקה זה טעם. זרקה. משום שנזרקת עד מחשבת העליונה שאין לה סוף. עד איפה? זה נקרא נקודה למעלה מהצרה. זה כמו לעתיק, נזרקת עד עתיק. תכף יסביר את זה במעלות הסולם, יש לו הסבר טוב. אף כך החיה ששמה אדם שהיא מלכות, ארבעה פנים שלה הם דלת אותיות הוויה. הם מקף, שופר, הולך, סיגולטה. מקף, שופר, הולך, סיגולטה. שזה ג' חיות שהם י' ב' שבטים. אז אולי הוא נותן פה הסבר, מי שרוצה יקרא את זה, זה בפנחס בעמוד ראשון ה' בטור, סוף טור א' ובטור ב', ונראה את ההסבר פה שהוא מספיק טוב לנו במעלות הסולם. אומר כך, תחילת התיקון הוא ברדלה. רדלה כוונה ראש דלא התיידע, שזה נקרא עתיק הקדישה. אומר על זה, ברדלה שנתקן שמלכות שלו לא תרד מבינה לעולם. שלכן נקרא רשע דלא התיידע. כי אין בו בחינת הטהרה של קו שמאל. ולא נודע בו הערת חוכמה. וכולו ימין שהוא חסדים. מה זה לא נודע בו? שהתחתון לא יכול להשיג ממנו. כי המלכות שלו, ברדלה הכוונה היא, ברדלה דאריך, שזה נקרא גלגלתה שלו. אז כשמלכות עולה לבינה, אז מייצרת שמה ברדלה, רק רגע, אני רוצה לראות שהוא באמת הוא מסביר את זה בצורה הזאת. טוב, הוא מסביר את זה טיפ-טיפה אחרת, אבל חבל. טוב, אני אגיד איך שהוא מסביר, ואחר כך אני אגיד עוד הסבר. אז הוא אומר ככה, מכיוון שעתיק, כתוב על עתיק, לת שמאל הבאי עתיקה. זאת אומרת, שלא מגולה בו השמאל כי הוא כתר. ומלכות עלתה לבינה אצלו, ויודע מלכות עלתה לבינה, אז הוא בבחינת ימין בלי שמאל.
רק עליון. ולכן לא נודעת בו הערת חוכמה. בזה הוא נותן עזר לקו אמצעי שבכל המדרגות והפרצופים שלמטה ממנו, כמו שהוא ממעט את קו שמאל, ככה הם יכולים למעט את הקו שמאל. זאת אומרת שהעליון בכוח שלו, על פי איך שנוהג עתיק, שהוא יחד עם הרחנפין, הם שורשי המוחין, לכל עולם הצילות ואחר כך לכל עולמות ביה, לכן איך שקורה שם בעתיק הקדישה, במקום הנסתר הזה, כמו אם הייתם רוצים, רק כמשל, מה שקורה בתת המודע של האדם הנפשי, זה משפיע לו לכל מה שהוא יחשוב אחר כך. ולא נדע בו הערת חומה וכולו ימין שהוא חסדים, שבזה נותן עזר לקו אמצעי שבכל המדרגות והפרצופים שלמטה ממנו, למעט את קו השמאל, שלא יאיר, רק בבק, הוא מכריע אותו. וזהו השורש של תיקון ג' קווים בכל העולמות. איפה השורש שלו? ברדלה, בעתיק. הוא אומר, וכאן ברדלה נבחן שקו אמצעי הוא למעלה מבית הקווים ימין ושמאל. זאת אומרת, שאם אנחנו נרצה להסתכל על קו אמצעי, אז יש אז זה נקרא, אפשר את הציורים? זה נקרא סגול עליון, שיש נקודה למעלה, ועוד שתי נקודות למטה. אז הנקודה למעלה היא בחינת עתיק. ואלה למטה הם גלגלת, ומוחה סתימה, סתימה, שאלה הרחנפין, וזה עתיק, ויחד הם מהווים סגול עליון, שזה נקרא סגול עליון. למה? כי הקו האמצעי הוא למטה, זה משפיע אחר כך למטה, שיהיה סגול תחתון. בכל המדרגות הבאות יהיה סגול תחתון. זה נקרא סגול תחתון. אז הוא אומר שבעתיק יש סגול עליון, ולמטה יהיה קודם כל בית קווים, ואחר כך יבוא, כתוב השלישי ויחיה ביניהם. למעלה, בקיטרה, בקטר, יש סגול שנקרא סגול עליון. שהסגול העליון רואים קודם את הנקודה של קו האמצעי, קודם הכלל, ואחר כך יש את הפרטים הנובעים מהכלל. לעומת זאת, בהמשך, כשהתחתון כבר עושה את הסגול, אז הסגול שלו הוא כבר אחר. קודם בית קווים, קודם הפרטים, אחר כך הכלל. אבל לפי העליון. אוקיי. נראה הלאה. אז זה נקרא סגול עליון. דיין סגולתא דטעמים, והם ג' ראשין. העתיק אשר עד למחריר ומייחד בית הקווים ימין ושמאל, שהם מזה ימין ושמאל, בית ראשין. קיטרה, קיטרה זה נקרא גלגלתא גם, וחוכמה סתימה דאריך שהם למטה ממנו. והוא סוד נקודת חולם על הצרה, שאם מסתכל עוד פעם בציור, אז זה המציאות הזאת. זה חולם, שזה כמו עתיק, שזה קו ימין, על בחינת הצרה, על בית הקווים, של הרחנפין שנקראים גלגלתא, הוא קרא לזה שם קיטרה, בחלק י' ג' קורא לזה גלגלתא, שזה המוח הראשון של הרחנפין, ויש את מוח הסתימה שהוא קו שמאל, שהוא ניזון מבוטינא דקרדינותא. אז אלה שתי הבחינות הללו הם ימין ושמאל כנגד, הם נקראים כמו צרה כלפי החולם שהוא של עתיק מלמעלה. חולם על צרה זה סגול עליון. אוקיי. שממנו נתקע נקודת הסגול ימין ושמאל, הוא מכריע חבת חגת נאי, כמו שנתבר בית רזותה, באות מבית, אשר בגין דעתיקה התרשים, בגלל שבעתיקה
הוא התרשם בג' בחינות, בתלת, שהוא סגולת כנ"ל, סגולת דה טעמים, סגול עליון. ופחי, גם כאן, כל שאר בוצינין דנארין, כל הנרות המהירים, כל הפרצופים המהירים, מיני כלילן בתלת, ממנו הם כלולים בג' והוא נקודת סגול דה נקודות. אז סגול דה נקודות נובע מהסגול דה טעמים. שכפי שנוהג הסגול דה טעמים למעלה, כך נוהג הסגול דה טעמים למטה. וזה אמרו, היא מרגלית, המלכות היא מרגלית, כלילה מכל גוונים נהירים, היא כלולה מכל הגוונים המהירים, מכל הצבעים. דינו נהרין מגרמי, שהם מהירים ממנה, כי אחר עליית מלכות לבינה, נעשית ראויה לקבל כל המוחין העליונים של זירנפין, ונכללת מכולם על ידי ההתקלות שלה במידת ההשפעה, שבזה היא מתגברת על הצמצום. וסגולה דילי, הסגולה שלה, היא גם להעיר לתחתונים, כי על ידי עלייתה לבינה, נעשה תיקון הקווים בסוד סגול דה נקודות. וסגולת דה טעמים, סגולת דה טעמים בכתר, ולאחר מכן סגול תחתון לתחתונים, סגול דה נקודות. בכל שם ושם, דהיינו בכל מדרגה שיש בקומה שלמה, שאז נקראת בשם. ואז עכשיו צריך להסביר איך זה משפיע למטה לתחתונים. זאת אומרת, יש סגול בעליונים שזה נקרא מהכלל הפרטים, ואחר כך פועלים מהפרטים לאותו כלל שדיברנו קודם. לכן המחשבה ממעלה למטה תהיה בג' קווים מטעם סגול דטעמים סגול עליון, והמחשבה של התחתונים תהיה מטעם סגול תחתון, זה נקרא סגול דנקודות, שהם באים לעורר את האותיות, לראות מהפרטים את אותו כלל. איזה כלל? אותו כלל שהיה למעלה. וזה סוד המעוין, ומזה גזרו את בחינת הצלב, אבל כמובן שהצלב הזה הוא מסמן דווקא את הקבלה לא נכונה, וכמובן שאנחנו לא נוהגים בו, אבל זה המקור שממנו הם לקחו. טוב, אז עד כאן היום, בשיעור הבא אנחנו נראה כבר פירוט של הדברים הללו.